ליקוטי המרים, ספר התניא, תלוי, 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 תלוי. ליקוטי המרים, ספר התניא, ליקוטי המרים, ספר של בינונים, ליקוטי המרים, ספרם של בינונים. שלום רבותיי, אנחנו לומדים את התניא השייך לבית באייר, ואנחנו מתחילים עכשיו את פרק מ"ד. בפרק הקודם, הסביר רבנו הזקן, שיש שתי מדרגות כלליות באהבה. אהבה רבה, שהיא אהבה שבאה מלמעלה, שלהבת של אהבה, ויש אהבת עולם שהיא באה בהדרגתיות ובהבנה. אבל פה הוא מוסיף שהנה כל מדרגת אהבה משתי מדרגות אלו, כלומר כמה אהבה בשתי מדרגות אהבה רבה ואהבת עולם, כמה אהבה יש לכל אחד, זה תלוי בבן אדם. המדרגות נחלקת לכמה בחינות ומדרגות לאין קץ. כל אחד לפום שיעור הדילי. כל אחד לפי הכלים שהוא הכין, לפי הכלים שיש לו ושהוא הכין ושהוא עבד. לפי זה הוא מקבל אהבה רבה או אהבת עולם. כמו שכתוב בזוהר הקדוש על הפסוק, נודע בשערים בעלה. ויש את חי, נודע בשערים בעלה, מה זה, על מי זה מרמז? דא קודשא בריחו דאיהו איתיידא וידבק לכל חד לפומא דמשער בליבי. נודע, איך, כמה השם נודע? בשערים, לפי השער שאתה פותח לו וכולו. ולכן נקראים דחילו וחימו, אהבה ואירה, הלו זה דברים פנימיים, זה נקרא הנסתרות להשם אלוקינו. אתה לא יכול לדעת כמה אהבה השם, כמה עירת השם יש בכל יהודי. כל אחד לפי המדרגה שלו, לפי מה שהוא הכין, לפי מה שהוא השיג. אבל בתורה ומצוות הן הנגלות לנו ולבנינו, לעשות את כל דברי התורה הזאת. זאת אומרת, הערך של מצוות תפילין הוא אותו ערך אצל הפועל עם הארץ ואצל הצדיק הרב. זה הנגלות לנו ולבנינו לעשות. כי תורה אחת ומשפט אחד לכולנו בקיום כל התורה ומצוות בבחינת מעשה. זאת אומרת, במעשה אנחנו כולם שווים. מה שאין כן בתחילו ורחימו, אהבה ואירה שהם לפי הדעת את השם שבמוח ולב כנל. אך אחת היא אהבה כלולה מכל בחינות ומדרגות, אהבה רבה ואהבת עולם, והיא שווה לכל נפש מישראל וירושה לנו מאבותינו. אבל השורש של אהבה והאירה, למרות שכולם, לכל אחד יש את המדרגה שלו, אבל השורש של אהבה והאירה זה ירושה לנו מאבותינו. והיינו מה שכתב הזוהר על הפסוק, נפשי הביתיך בלילה. נפשי הביתיך בלילה. מה זה נפשי הביתיך? או אני הביתיך, או נפשי הבטא אותך. מה זה נפשי הביתיך? מסביר הזוהר שהכוונה היא נפשי, שזה הקדוש ברוך הוא נפשי, הביתיך בלילה. כשאדם מבין בשכלו, בדעתו, שהקדוש ברוך הוא זה הוא, הוא חלק מהקדוש ברוך הוא, אז אתה נפשי, ריבונו של עולם, אתה הנפש שלי, החיים שלי. אז הביתיך בלילה. דיירכים לקודשא בריך הוא רחימותא, שיואב את הקדוש ברוך הוא אהבה דנפשה ברוחה, כמו דידבקו אילם בגופה וגופה רחם לון. כמו שכשהנפש והרוח והנשמה נדבקים בגוף, והגוף אוהב את הנשמה שלו, אתה אוהב את הנפש שלך ואת הנשמה שלך.
כי נדבקת בך. אז אותו דבר, אתה רוצה להידבק בקדוש ברוך הוא, כי הוא נפשך. וזה שאומר, נפשי הביתיך, כלומר, מפני שאתה השם נפשי בחיי אמיתיים, לכך הוא איתיך. פירוש, אני מתאבה ותאב לך, כי אדם המתאבה לחיי נפשו. כשאדם לוקחים לו את החמצן, הוא מתאבה לחמצן, כי זה החיים שלו. אז אם מרחיקים אותו מאלוקים, הוא רוצה את אלוקים, כי זה החיים שלו. וכשהוא חלש, הוא מעונה בגוף, מתאבה ותאב שתשוב נפשו אליו. וכן כשהוא הולך לישון, מתאבה וחפץ שתשוב נפשו אליו כשיעור משנתו. כך נפשי, אתה השם שאתה נפשי, הביטיך, אני מתאבה ותאב לאור אינסוף ברוך הוא חיי החיים האמיתיים. להמשיכו בקרבי, על ידי עסק התורה בהקיצים משנתי בלילה, דאורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. אני רוצה ללמוד תורה, כי תורה זה אלוקות. אבל זה שורש של אהבה ורצון שיש בכל יהודי ירושה מאבותינו, בשזה בא לנו מהנשמה. כמו שכתב הזוהר שם, דבאי ברנש מרחימות הדקות שבריחו, שאדם מתוך אהבת השם צריך לקום בכל לילה להשתדלה בפולחני עד צפה, לעבוד את השם עד הבוקר. טוב, אבל האהבה הזאת שיש ליהודי לאלוקות, אז היא לא גלויה, היא מוסתרת, היא מכוסה, היא עמוק, אבל היא נמצאת, ואפשר לגלות אותה. הטוב, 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 כי לא חלו רחמך והמרחם, כי לא תמו חסדך, כי מעולם, כי מעולם.